פילטרים. וואי, אומייגל, כמותי לא עשיתי לו רגע, לא בחרתי. טוב, דבר ראשון, אני יודעת שלא עשיתי חלק 2. לא, אבל לא עשיתי כלום. טוב, סור, ברור. אני לא מספיקה להגיד לכם. וואי, שעוד מעט יעלה, עדיין לא עשיתי חלק 2. אומייגל, מה זה חרד? צריך לקיים את הראש שומעים אותך בכלל? טוב, וואי, זה הפילטר הכי גרוע ever. לא. יכול להיות שלא. לא, מה אני... וואי, תקשיבו, זה הפילטר הכי גרוע ever. לא, מה? וואי, בקטנה כזה. טוב, זה הפילטר הכי גרוע ever, אני לא יכולה להמשיך ככה. חלק 2 יעלה, שאמא שלי תחזור, אני לא יכולה עכשיו לעשות חלק 2, אבל אני אראה אם אני יכולה. אוהבת אתכם, ביי. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחרינו. לא לעקוב אחרינו, יהיה לנו אינסטגרם, את נורמלית. סליחה, זה מה שמשפחת לפריו עושים, היא פשוט מתה משפחת לפריו. אז אם משפחת לפריו רואה את זה, פשוט תגיבו בתגובה, אוהבים אותך הילה, אם אתם אוהבים אותה. וההסתדרות שלנו זה הסתדרות 18. תבקרו אותה כמו שעשיתם שקט, די, לא חייב לראות את הרחוב שלנו. אוקיי, תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וכמה שיותר לשתף, רק לשתף, ביי.